בחמאס הבוקר במחנה הפליטים ג'באליה נהרגו 2 חיילים. עניין ההרוגים לכוחות צה"ל מאז תחילת האירועים עלה ל10. הרמטכ"ל הגיב על אירועי הבוקר ואמר, ליבי נמצא עם משפחות ההרוגים והפצועים, אך עם כל הצער והכאב, זה לא הרגע לעצור. יש להמשיך ולתקוף את חמאס עד להכרעה. באחריותו של צה"ל ובאחריותי האישית, לדאוג לביטחונם של תושבי הדרום. באימון מלא במפקדים בשטח. שמרית, בכלל, עזבי אותי, נו באמת, היה לי יום מטורף היום. בסדר. קראת מה קורה איתו? הכל בסדר. מה הכל בסדר? איך הכל בסדר? איפה הוא? מה קורה איתו? בסדר, הם עוברים עכשיו תרגול על מודל, זה הכל, תראי רגוע, הכל בסדר. אני חושב שהוא בסדר. אין נפגעים בנפש, נגרם נזק לרכוש. כן. בעלי הבית יושבים כרגע במרכז הארץ. אתה דיברת איתו? מתי דיברת איתו? מתי דיברת איתו? תענה לי, מתי דיברת איתו? רמי, אתה מוכן רגע לעצור ולספר לי מה קורה? מתי דיברת איתו? דיברתי איתו. מה דיברת איתו? מה קורה איתו? בסדר. הוא בסדר? איך בסדר? למה לא תצאת אליי לספר לי שדיברת איתו? למה לא אמרת לי? למה הוא לא דיבר איתי? כולנו על קרב, הוא לא יכול לדבר איתך. אז למה אתה התקשרת אליי? רמי, אתה משקר לי? אתה לא אומר לי את האמת? תגיד לי את האמת. אני מכירה אותך. אני יודעת מתי אתה לא אומר לי את האמת. אל תצעק. אני רק רוצה לדעת את האמת. זה כל מה שאני רוצה לדעת. מה קורה עם הבן שלי? אני לא יכול לספר לך. למה אתה לא יכול לספר לי? זה לא ההסכם בינינו. אבל אני לא יכול לספר לך. אתה כן יכול לספר לי, אתה נשבעת לי שכשהוא יגיע ליחידה אתה תספר לי את הכל, זה הכל מה שאני רוצה. שמרית, אני לא יכול לספר לך. אתה יכול לספר לי, אתה הבטחת לי. מה קורה עם הבן שלי? אני אעמוד בזה. רמי, אני אעמוד בזה, מה קורה איתו? הם בפנים. אבל אתה תוציא אותו מזה, נכון? רמי, אתה תוציא אותו. אתה תוציא אותו משם. רמי, אתה יכול להוציא אותו משם. זה הבן שלנו, רמי, זה הבן שלנו, אתה מוכרח להוציא אותו. אתה הכנסת אותו לשם, אתה תוציא אותו משם. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להבין. שאתה מוכן להקריב את הבן שלנו, זה מה שאתה אומר לי? מה את רוצה שאני אעשה? שאני אתקשר לאלוף הפיקוד? שאני אגיד לו שהגברת שמרית טופסי, המצילה מהבריכה בכפר מונץ', רוצה שהבן שלה יעזוב את הכבוד ויחזור הביתה להימלא? שיהיה לה שמישהי אחרת תמות! את מדברת, את לא מתביישת. איפה הדוגמה האישית? הלוא על זה חינכנו את החיילים כל הזמן. על זה חינכתי את החיילים. אותי חינכו בצורה הזאת. מה יגידו אחר כך? שאלוף משנה טופסי שחרר את הבן שלו מהקרב ושלח מישהו אחר למות במקומו. ומעבר לזה, את יודעת מה? מעבר לזה, זה מה שהוא רוצה בעצמו. בטח שהוא רוצה את זה, בגללך הוא רוצה את זה. אבל הוא לא צריך לדעת. הוא לא צריך לדעת. הוא בחיים לא יסכים לדבר איתי אחר כך. אתה מבינה את העניין הזה? אם יקרה משהו לבן שלי, רמי, אני משביעה אותך ברגע הזה. אם יקרה משהו לבן שלי, אתה תהיה אשם. אתה תהיה אשם, אני אשם אותך עד הסוף, אני אשם אותך. אמא, למה הדלת לא סגורה? כמו שעה 10 בלילה. אבא. אמא, תעשי טובה, תעשי לנו אוכל, אנחנו מתים מרעב, אין אוכל בצבא. עומר.
אין עלייך אימה.